شبطت التليفون بتاعوت بتاعوت بقى التليفون. תדעי שאנחנו נוסעים ביום שלישי לאשקלון לחגוג לך יום הולדת במסעדה, ואתה יודע שכולם קונים. למה הם עושים הילדים האלו רעש? הילדים האלו, הילד הזה עושה לי רעש באוזניים. באמת? כן, ואני לא יכול איתו. כל אנשים צורקים, הם עושים צורקים לאוזניים שלי. אמא! אמא! אמא, אור מתקדם לאכול. למה אתה מבין? למה אתה צלמת אותו? הוא צריך לאכול. לא, אני רק שומעת מוזיקה. מה יעזור? חוץ מזה מותר לי, אני אמא. אני אחות. מי האמא? אב. מותר לי? כן. אני האחות. לא, אב. אם למורל מותר, גם לי מותר. אה, אמא, אותי תמותי. נו, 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 את תוכל.